תרגיש דפוק, מקצת מזל אתה זקוק, תידדש ותראה שזה עובר, מן הבקבוק יצא השד. בוב, מן הבקבוק בבוב נחמד. בוב, איש הקסמים של כל איש עלה יקשיב מיד. אם אתה מרגיש עלוב, הכל דפוק, הכל עצוב, לעיקוש רציני אתה זקוק, אז בוב יצא מן הבקבוק. בוב, מן הבקבוק בבוב נחמד. בוב, איש הקסמים שכל איש עלה יקשיב מיד. עיתוש אחד ובוב ביד. תודה, אבל אני עסוקה. עזבי שטויות, מטלות זה דבר מיושן, יש לך אותי? אני לא בטוחה שאני מבינה אותך ואני צריכה ללכת. נהניתי מההומור המיוחד שלך. שלום. ההורים שלה צריכים לקרוא לה קצת סיפורי מעשיות, אין לה מושג. אבל אני תמיד אהבתי אתגרים. מה את עושה? עלייך ללכת. אני רק הגעתי. אני אמורה לשרת אותך, זוכרת? פלה. אמא חורגת. אמרתי לך לרוץ לחנות. עברו כבר 9 דקות, אני בטוחה שזה חל. סליחה, אבל הסל היה כבד. אל תבלבלי לי את המוח. אתמול שלחתי אותך להביא לנו פי 2 דברים. לדעתי עצרה בדרך כדי לשחק עם הילדה המוזרה הזאת. מה? אני מוזרה? לכי תסתכלי בראי. אני באתי כדי לעזור לסלה. מה את אומרת? בסדר, אם את רוצה לעבוד אין שום בעיה, אנחנו נשמח מאוד להביד אותך בפרך. הנה הכביסה, זו המטלה הבאה של סלע. קבסו את הכל ותדלו לייבוש תוך חצי שעה. אנחנו נשתדל עם החורגת. נשת! בגלל זה אתם תחרצו גם את הכלים, והכל תוך חצי שעה. האמא, החורגת שלך אכזרית. האחיות החורגות עוד יותר. הן מתייחסות אליי גרוע מאשר למשרתת. אנחנו נראה להם, נעשה את כל העבודות האלה בצ'יק צ'אק. ליאנה, תראי, זה כמו קסם. סוף סוף תפס. מה? זה לא יכול להיות. קטי, קיטי, פה משהו קורה כאן. רואות? אמרתי לכם שמשהו קורה כאן. לקיור, מהר כחץ והכל יצא נצט. כמעט אמרנו, ועוד נותר לנו זמן. גמרנו, אוי לשחק. תראו, החדר מבריק. לא נוכל להניש אותה על כך. לא הוגן, אני כל כך אוהבת להניש אותה. גם אני צריך ללמד אותה לקח. טוב, זה מה שאני מתכוונת לעשות. אני אראה להן מה זה לגמור את כל העבודות בזמן. זה החדר שלי, נשחק פה. הן כמעט אף פעם לא באות לכאן. מה את אומרת? את עושה את כל העבודות וגרה כאן בעליית הגג?
זה לא נורא, בעצם קצת בחורף. סטלה? משחקת עם החברה המוזרה הזאת שלך. חשבתי ככה, חצי השעה של החברה והעבודות לא נעשו. לא יכול להיות, אמא, עשינו הכל. עכשיו את גם קוראת לי שקרנית? אם את לא מאמינה, אז תראי בעצמך. אוי, לא. תראו איזה לכלוך. משימות באמת. את עדיין קוראת לאמא המתוקה שלנו שקרנית? חכי, אני צריכה לחשוב על איזה עונש להטיל עליי. אין איומות. חבך, יוטה, אבל לאוזני כל אמא חורגת אכזרית. הליך, לכו את הכל. כן, אני יודעת, ליאנה. כל מה שהן רוצות זה רק להתעלל בי. כן, והגיע הזמן שנזעיק תגבורת. תשפי! צ'י! המתפטש מבקש, גברתי! אבא, תכיר את סטלה, היא זקוקה לעזרתנו. עזרתנו? תמיד כשאנחנו עובדים ביחד אני נפגע. לא פעם, התוכנית שלי היא חסינת טיפשות, תקשיב! אין תוכניות חסינות טיפשות כשאני כלול בהן. וזה כל הסיפור. אתה רוצה שאני אשתתף בתוכנית שלי, אנה? בבקשה, שרה זקוקה לנו. וכשנגמור, תחשוב להיות האדון שלנו. טוב, בסדר. אני יודע כמה אתם זקוקים לי. הנה, אז זו התוכנית שלנו. האצילה הערבי העשיר ככורח שייך עלי בן מיליונר בוב. שייך בוב מעוניין לפרוש ועכשיו הוא מחפש יורש לאושרו הרב והעצום. והוא בא אלינו. כן, הוא שמע שגרה כאן ילדה יפה, חכמה וחרוצה שעשויה להתאים לו. הוא מתכוון לסטלה. אם היא חרוצה כמו שבוב שמע, הוא ישאיר לה את כל עונו. מה, באמת? בוא תיכנס, שייך יקר. כן, זה מתקדם יפה. מה נעשה עכשיו? בואי אחריי. אחות סטלה. יוהו. את בוודאי ארוסה. אנחנו נגמור את זה. תסתלקי. אוי לא, זו לא עבודה בשבילכם. עזבי את זה, או שאני אשבור לך את היד. מהר, סטלה, צריך לציית לי מחר חורקת. היא הלכה, תני לי את הסל, אני רוצה לעבוד ולהרוויח מיליונים. תני לי, תביאי לי את זה. תניחי את זה, זה שלי. אני חושב שאין רבות. קדימה, אבא, בוא נמשיך לשלב הבא. אין בעיה, ליאנה שלי, אני מתחיל להנות מזה. קדימה, עלי בן מיליונר, תתחיל. כן, זה ממש נפלא באופן מגעיל. אבל איך הרמת השפעה תועיל לנו? זה יאפשר להם לטעום את טעם ההתעללות. משלוח מיוחד! די, זה לא הזמן להתרתח, אם לא ננקה את זה, לא נקבל את הכסף. כן, אנחנו חרוצות. ידעתי שרודפות הבצע ינסו לנקות את זה. אני מקווה שאני יודעת איך להשתמש בזה. מים, סבון, אני אזכה בממון. המון שמלות, נזכה לבלות. זה ייקח קצת זמן, הן לא נכנעות כל כך מהר. בואו ננקה את הבית הרון. מים, סבון, אני אזכה בממון. איזה יום חרוץ, אני אגמר בפיצור. מלאים שאני שונאת לעבוד. שייך בן מיליונר, אנחנו הרוסות, אבל הבית שוב נוצר. השייך עומד להציר מי מכן תהיה היורשת היחידה שלו.
כמובן שהוא בחר בילדה חרוצה כמוני. מה פתאום, הוא בחר בי. לא נכון, אני. למעשה החלטתי לבחור בן. שלושתכן, נדמה לי שמגיע לכן להיות ביחד. יופי, נהיה שירות ביחד. חיבוק אחרון לפני שנתחיל במעבר לבלעדיות. או, סלע, הכוך הזה שייך לך עכשיו. תבלי טוב, עכשיו אנחנו מעלייך. הבית שלי? לא לנצח, אבל עד שהן תחזורנה, הן תלמדנה לקח. תודה, ליאנה. בושה, נלך לבית שלך לעזוב את האוצר. טוב, בסדר, אם אתם מוכנות, בואו נצא לדרך. אני רואה חול, לא פאר. אושרי לא מונח על האדמה לעיני כל. הוא נמצא עמוק בקרקע במרבצי נפט ענקיים. נפט! איזה יופי! טוב, מי יודע, יכול להיות שבאמת יש שם נפט. הליקופטר, הליפטר, עזוב! נשתנה, זה הזמן לעזוב! או, ליתר ביטחון, קסם נוסף. מעכשיו, הלנסטלה, תהיינה עדיבות! הם חורגת אכזרית? אחיות מכוערות? יש לי הרגשה ששמעתי כבר את הסיפור הזה. תחפרות, תחפרות! איפה סטלה הזאת שצריכים אותה? כן, עבודה זה רצח, חבל שהיא לא פה. תפסיק להתעלל בסטלה. אני גם חושבת. אוף, נכון. תחפרות! אתה מרגיש דפוק, קצת מזל אתה זקוק, תירדש ותראה שזה עובר, מן הבקבוק יצא השד. בוב, מן הבקבוק בבוב נחמד. בוב, איש הקסמים שכל משאלה יגשים מיד. עידוש אחד ובוב ביד.